אתה לפעמים מראה למישהו משהו, אתה אומר, תראה איזה אירס, אבל הוא לא קלט את המסר. אתם יודעים עוד מעט פורים, אנשים, כל אחד, כולם מתים על המצוות האלה, אתה יודע, בפסח מגבילים ארבע כוסות, זה לא כל כך, אבל בפורים תשתות, אל דלו ידע, ארור אמן, ברוך מודך. אתה רואה אנשים מחוקים על הרצפה, זה נפל שם, זה נפל שם, פתאום אתה רואה אחד נופל לך על האוטו, אתה לא יודע איפה הם נופלים אפילו. וואו, אתה רואה אפילו חרדים בירושלים, בבני ברק, זה נופל מפה וזה נופל משם, הוא הולך מגיע לחומה, נופל הראש לבד, הרגליים למעלה, עושה ככה. מה? רבותיי, מי שראה מקרים בבני ברק, אני גדלתי בבני ברק, רבותיי, לראות דברים זה נתעלף. זה אתה משתגע, אתה רואה אנשים מאבדים את המוח. הייתי בירושלים בפול, חשבתי שאני מת, ראיתי בני ברק זה בדיחה, זה קפצון. וואי, מה הולך שם? מפחיד ללכת ברחוב, מי שיכול לבוא לקחת אותך, להעלים אותך. אני אומר לכם, פחד אימים, מפחיד להסתובב שם. מה אני אגיד לכם? היה פעם איזה אחד, היה שתיין, שוטה, כל היום, יאללה, מבלה את הגרון שלו. בא, זה כתוב, גרונו ממלא יין, זה מנסח על המזבח. אנשים אוהבים פסוקים, מאמרים של חז"ל, מה אני מנסח על המזבח? אתה מנסח לעבודה זרה, אתה מנסח עם מה חייסמק. מה? אשתו ין נסיכם. אתה מנסח, עבודה זרה אתה מנסח, מה אתה מנסח? מה, פורים עכשיו? כל יום היה מרביץ. והיה משתקר, והיה מתלכלך, והיה... בנים שלו כבר מתביישים, פדיחות, הוא נופל ברחוב, פעם בשוק, פעם ליד העירייה, פעם בכניסה לביטוח לאומי, פעם בכניסה למס הכנסה, כל יום נופל, וכולם אומרים, בואי נאבא שלכם, מה זה? מה זה? תטפלו באבא שלכם, קחו אותו לגמילה, זה לא יפה. הילדים ישבו ביניהם, חבר'ה צריכים לטפל באבא, זה לא יכול להיות. תפסו אותו, אבא, אי אפשר יותר. די! אבא, אתה לא יכול לעשות את הבושות האלה, תראה מה אתה עושה! מה, אני חייב לשתות. סגור בית, לא נתנו לו לצאת, אין יין, אין כלום. חודש הבן אדם נקי, נהיה בחור טוב, ועכשיו אנחנו יכולים לשחרר אותו. יאללה! שחרר אותו כדי שהבן אדם יהיה בן אדם. אבל, מסתם, אחרי חודש הוא כבר קיבל שכל. אבל אנחנו רוצים להראות לו לפני כן, עכשיו שהוא סחי, נראה לו איך נראה שיקור. שיתבייש! נקרו אותו לשוק, וחיפשו, פתאום ראו אחד זרוק, על הרצפה. כולו קי, בר מינן, חוץ מכבודכם, מנוכלך, בשריח, עושה ככה, בוא, בוא, בוא. או, זה טוב. אבא. אבא, נשמה, אנחנו אוהבים אותך, אתה, לא, אתה עושה לנו רושות. תסתכל, אבא, תראה. תראה את השיקור הזה. תראה איזה פדיחה. תראה איך הוא נראה. תראה איך הוא מתבולל בבוץ, ברפש, בלכלוך, בקי. איכס! תראה איזה בושות, כולם רואים אותו, אנשים עוברים, מסתכלים, כל אחד עושה ככה. ואיזה בושות למשפחה, אבא, תסתכל. הוא הסתכל, אחד הילדים אומרים אחד לשני, אללה, קלט, קלט, קלט אבא, תראה איך הוא קלט. פתאום אבא אומר להם, שנייה, אני כבר בא. רואים אותו ניגש לשיקור, לוחש לו משהו באוזן. חוזר ממנו, אבא, מה אמרת לו? אמר לו, שאלתי אותו, איפה אתה מצא יין כזה טוב? מה אתה עושה, תגידי, משוגע? אתה רואה לכלוך, ומה הוא רואה? איזה סטלבט, תראה איזה כיף לו. אתה מהצד רואה איזה תינופת, ומה הוא רואה? תראה איזה כיף לו, איזה כיף לו, המטומטם, תראה איזה פדיחות. הוא לא רואה את זה. רבותיי, זה אנחנו. זה אנחנו. אנחנו רואים בעולם הזה אנשים בתוך קי, בתוך קי של ספות יפות, בתוך קי של בתים יפים, אבל הוא מלוכלך במידות, אבל הוא מלוכלך בדרך אחרת, הוא מלוכלך בעבירות, הוא מלוכלך בתאוות. הוא מלוכלך באגו, הוא לא רואה אף אחד. זה אתה מקנה בו? בשחקן כדורעגל העקום הזה, דייגו, ארמנדו, מרדונה, במי קינאת, תספר לי. בואי נעשה הרגל שלו מיליון דולר. לפני שבוע קיבלתי חררה. מישהו סיפר לי, אומר לי, הרב, מה קרה לך? יש מקומות בעולם, בברצלונה מוכרים נעל, שמים אותה בתוך זכוכית, נעל של שחקן, מיליון דולר, מיליון יורו, 8 מיליון יורו. מה אני עושה עם הנעל, עם האקזמה שלו, עם האס מפוע עליו? מה זה, זה, זה גלימה של בבא סאלי? מה זה הזבל הזה? מה זה התינופת הזה? שחקן, גוי, משלחי הרגל, השור והחמור, הוא יודע לעשות ככה, וזה עשה אותו בולי בולי, תגיד לי, מה זה הבלבול מוח הזה? זה, תרים לעם ישראל את הראש, אומר, כשיכול למשה, תרים להם את הראש, הם מסתכלים יותר מדי נמוך. חברים, אם לא נרים את הראש שלנו, לא נבין כלום. אני אומר, האמינו לי, אם היה היום בית מקדש והיה את חכמי הסנהדרין, היינו צריכים לעשות צעקות כמו שצעקו על עץ הרע של עבודה זרה. היינו צריכים ביה ביה.
על האייפון והאינטרנט, על ה-yes ועל ה-no, על כל הזבל התעשיית, מה הוא עושה זה? עד מתי רבותיי נשאר ככה? מה עוד צריך לקרות שלא קרה? שמה, שתינוק יצא מהרחם ויראה באמא שלו? מה, מה עוד לא קרה? שאנחנו לא נתעורר ונפתח את העיניים שלנו ונתחיל להרים את הראש למעלה ולהבין, בואי נה, זה לא, התרבות הזאת לא לנו. מה? וואי, וואי, איך צריך להרים את הראש? אך, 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 איך צריך להרים את הראש?